יוצא לך טוב. תראו איזה יופי של חנויות, מלא חנויות. מלא מסעדות, רחבה של... תצלמי להם פה, יש מלא בניינים, באמצע יש נחל שהולך לכל אורך הזה, תצלמי להם את הנחל פה. כן. כאן עושים רפטים. הולך לאורך כל הזה, מים קפואים לגמרי. מלא קרח ומים קפואים. וזה כמו ונציה, הכל פה ככה ממשיך עד הסוף בין שתי הבניינים. טירוף, טירוף מה שהולך. אבל קר, תתלבש קר.